הרב, לפני שאנחנו מתחילים, הייתי רוצה לשאול אותך דווקא על התהליך האישי שלך. אין חיפוש אמיתי של ערכים, של אמת, של דרך חיים, של כבוד הדדי. עניין של משפחה וזוגיות שאנחנו גם ניגע בזה היום. יהודי לא יכול לחיות בחלל פנוי. הלכתי לצבא, הייתי בסיירת צנחנים, זה אפילו היה תואר שני שלישי. מה קרה לך שלא קרה להם? זאת אומרת, כי זה לא... מה קרה באותו פסטיבל בגרמניה? טיפ לצופים, איך אפשר כן לצלוח את זה? כי אנחנו רואים מציאות. הבעיה שלנו זה לא תאבות, זה חסרונות רגשיים. עניין של חרדות ופחדים וקושי מאוד גדול זה בעניין של פרנסה. מה יהיה בסוף הרב? אולי אתה יודע, אנשים, אתה יודע, זה שאלת המיליון דולר. מה יהיה? נו, איך מתקנים? איך, מתי זה נגמר? איך מתקנים? זה בסדר.